שני מחסומים, שני פיגועי ירי, אותו מחבל מתועב שמבצע את הפיגועים הללו, אבל התוצאות כל כך כל כך שונות. אז לפני כעשרה ימים במחסום שואפת, המחבל המתועב מגיע, מבצע פיגוע ירי, הורג את סמלת נועה לזר, השם ייקום דמה, ופוצע מאבטח נוסף. התוצאה היא הרוגה ופצוע קשה בצד הישראלי, ומחבל נמלט בחיים בצד השני. והנה אתמול במעלה אדומים, בכניסה לעיר, אותו פיגוע, אותו מחבל, והתוצאות בדיוק הפוכות. שני מאבטחים ישראלים חיים, נשקים שלופים בידיהם, ומחבל מתועב על הרצפה לאחר שנוטרל ומת. אז כוחות הביטחון הישראלים צריכים היטב היטב לתחקר את האירועים הללו. אנחנו מנסים להבין בדיוק מה היו הפרטים שם ואיך קרו כל הדברים, אבל מסקנה אחת ברורה צריכה להיות. התוצאה שהייתה אתמול במעלה אדומים, זו התוצאה שאנחנו רוצים לראות של פיגועי ירי. יוזמה וחתירה למגע של כוחות הביטחון, ניטרול מהיר של המחבל ללא נפגעים בקרב הצד הישראלי. ככה נלחמים בטרור, ככה זה צריך להיות. ואנחנו עם הערכה רבה וכבוד עצום לצהל ולכוחות הביטחון כולם בעניין הזה, מקווים ומייחלים שכך תהיה המלחמה בטרור בישראל עד למיגור הסופי שלו כמה שיותר קרוב.